שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי. בן אדם שואל, הוא מרגיש שיש לו חוסר שקט נפשי בחיים, והוא שואל מה לעשות כשיש חוסר שקט נפשי. והתשובה לשאלה הזאת, כמו תמיד, היא די פשוטה. זאת אומרת, הדרך להגיע לשקט נפשי והדרך לפתור כל שאלה היא תמיד אותו דרך. הדרך לנסות לגלות מה השורש של הבעיה. כשיש לבן אדם בעיה בחיים והוא רוצה לפתור אותה, מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו מה השורש של הבעיה. זאת אומרת, במה תלוי הבעיה שלי? מהו אותו דבר שלמלא הוא לא הייתה לי בעיה? ומה זה אומר ברמה שלנו לגבי בן אדם שיש לו חוסר שקט נפשי? מי שיש לו חוסר שקט נפשי צריך לשאול את עצמו למה ומה הסיבה שיש לי חוסר שקט נפשי. אם בן אדם מתבונן על זה, הוא יראה שילד קטן כשהוא נולד, הוא לא סובל מבעיות של חוסר שקט נפשי. ילד קטן בן שנה, אין לו חוסר שקט נפשי. יכול להיות שהוא רעב וכואב לו בטן, אבל חוסר שקט נפשי, הלחץ, הפחד, המתח הנפשי, החרדה, אין את זה לילדים קטנים. והאדם לא נולד עם חוסר שקט נפשי. האדם נולד עם שקט נפשי, ואז קרה איזה משהו בחיים שלו, במהלך החיים האדם גדל, הכיר את המציאות, התחיל להתייחס למציאות בצורה כלשהי, ואז הוא מגיע לאיזה נקודה בחיים שבה הוא חווה חוסר שקט נפשי. והאדם צריך לנסות לשאול את עצמו, למה יש לי חוסר שקט נפשי? עכשיו, בן אדם שואל את עצמו, למה יש לי חוסר שקט נפשי? ואז הוא אומר לעצמו, כי אני מפחד שיפטרו אותי, כי אני מפחד להיות חולה, כי אני מפחד מה יקרה לי, וכו' וכו', דברים שונים ומשונים. ועכשיו השאלה, טוב, מה עושים? הבנתי שאני יש לי חוסר שקט נפשי, כי אני מפחד מאיזה בעיה כזו או אחרת. מה עושים אז? התשובה היא שבן אדם אסור לו לקבל שום דבר כמובן מאליו. בן אדם אסור לו לקבל את החוסר השקט הנפשי שלו כמובן מאליו. נניח שאומרים לך שהולכים להוציא אותך להורג. בן אדם אומר, עכשיו אני בחרדה טוטלית, הולכים להוציא אותי להורג, אני לחוץ שחבל על הזמן. ועכשיו אני בא לבן אדם, ובן אדם בא ואומר לי, מה אני יכול לעשות כדי להתמודד עם החוסר השקט הנפשי שלי? עכשיו, גם אם הולכים להוציא אותך להורג, גם אז זה לא מחויב המציאות שלא יהיה לך שקט נפשי. ואני אסביר משהו פשוט, סתם ברמה הלוגית. בן אדם בכל מקרה בסופו של דבר מת. עכשיו, ברגע שבן אדם מודע לכך שבסופו של דבר בכל מקרה אתה מת, ובסופו של דבר בכל מקרה יהיו איזה כמה תוכניות בחיים שלך שתרצה לעשות ולא תספיק לעשות אותם כי אתה מת, אף אחד הרי לא שואלים אותו לפני שהוא מת, תגיד לי, סיימת את כל התוכניות, סיימת את כל הסידורים? לא שואלים, פשוט באים ולוקחים את הבן אדם. ובן אדם שמבין שבכל מקרה בסוף הוא מת, אז במילה, מה אתה כל כך לחוץ מזה שהולכים להוציא אותך להורג מחר, נגיד? בסדר, אז תחשוב שהוציאו אותך להורג בעוד 10 שנים. מה הלחץ? ואני אומר, כן, רגע, אבל אני באמצע זה, ואני באמצע זה, ועוד לא הספקתי את זה, ועוד לא הספקתי את זה, זה נכון. ואם היינו לוקחים אותך בגיל 100, היית מספיק הכל? גם לא היית מספיק הכל. אז מה אתה לחוץ כל כך? אז זה היה רק נקודה למחשבה להסביר למה אפילו מישהו שהולכים להוציא אותו להורג זה לא אמור להלחיץ אותו כל כך. בסדר, אז נכון, אתה רוצה לחיות, בסדר גמור, אין לך ברירה, אין ברירה, מה לעשות? בכל מקרה אתה בסוף צריך לנטוש. ביום שבן אדם נולד, באותו רגע כבר צריך לדעת שהוא הולך למות. אנשים, בן אדם נולד, הולכים לשמוח, איזה כיף, עוד בן אדם בא לעולם, והם לא קולטים שעוד בן אדם עכשיו התחיל למות. ברגע שהילד נולד, אוטומטית הוא מתחיל למות. צעד, שנייה, ברגע שהוא חוגגים לו, גדלת בשנה, בעצם חוגגים לו, יש לך פחות שנה לחיות. פחות שנה לחיות, אתה שנה יותר קרוב לסיום של החיים. והרעיון הוא שברגע שבן אדם מסתכל על הדברים בצורה רציונלית, הוא לא נלחץ. כן, מה נלחץ? מה אתה נלחץ? עכשיו, אדם יכול להגיד, כן, אני נלחץ, מה יקרה אחרי שאני אמות וכו' וכו', וזה כבר עניין אחר. בכל מקרה, ברגע שיש לאדם חוסר שקט נפשי בחיים, מה שהוא צריך לעשות, זה לא לקבל את החוסר השקט הנפשי שלו כמובן מאליו. בן אדם צריך לנסות לברר עם עצמו, מה הסיבה שיש לי חוסר שקט נפשי? עכשיו, זה נכון שאני מפחד שככה וככה, אבל עדיין, מה הסיבה? האם זה שפיתרו אותך, האם זה מחייב שיהיה לך חוסר שקט נפשי, או שיכול להיות מצב שפטרו אותך, ואתה תגיד איזו פיתרו אותי, מה אכפת לי? האם בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם החוסר השקט הנפשי שלי, האם הוא מחויב המציאות? האם זה מחויב שאני אהיה בחוסר שקט נפשי בגלל מה שקרה? או שתאורטית, יכול להיות שאין לי מושג איך, או שתאורטית, למרות מה שקרה לי, עדיין אני יכול לחוות שקט נפשי, או שאני לא אהיה מוטרד מהבעיה. בן אדם לא צריך לקבל את זה שיש לו חוסר שקט נפשי, ולא משנה מה קרה. זאת אומרת, גם אם עכשיו אתה בצרה הכי גדולה,
החוסר, השקט הנפשי שלך הוא לא מחויב המציאות. אתה יכול גם להיות בבעיה הכי גדולה וגם להיות בשקט נפשי. אם נגיד לדוגמה ניקח אבן וניתן לה מכות על הראש עם פטיש, היא בשקט נפשי, אין לה, לא, לא שמענו את הצועקת. נגיד ניקח ילד קטן, נשים הוא לא אריה, הוא באותו בעיה, נכון? אריה עומד לטרוף אותו, אבל הוא בשקט נפשי, הוא לא יודע בכלל שאני עומד לטרוף אותו. זאת אומרת, השקט הנפשי, או החוסר שקט נפשי, הוא לא בא בגלל מה שקורה. הוא בא בגלל איך שאתה מבין את מה שקורה, איך שאתה מתייחס למה שקורה, איך שאתה מפחד ממה שקורה. מה הפרשנות שלך למה שקורה? ילד קטן לא מפחד מאריה שעומד לטרוף אותו, למה? כי הוא לא יודע בכלל שזה רע. הוא בכלל לא מבין שאריה עומד לטרוף אותו. אבל גם אם הוא מבין שאריה עומד לטרוף אותו, יכול להיות שהוא בכלל לא מבין שזה רע, הוא לא, אין לו בכלל את השיפוטיות. הרעיון הוא שבן אדם לא צריך לקבל את זה שיש לו חוסר שקט נפשי כמובן מלא. בן אדם צריך לנסות לברר מה הסיבה שבגלל יש לי חוסר שקט נפשי. ומי שיברר לעומק מה הסיבה שיש לו חוסר שקט נפשי, הוא יגלה שחוסר השקט הנפשי נובע מכך שהאדם מפחד שיקרה לו דבר רע. תמיד יש איזה משהו שאדם אומר, אני מפחד שיקרה לי איזה דבר רע. ומי שרוצה להתפטר מהפחד שלו להרגיש רע, יש דרך אחת שעובדת תמיד, וששום דרך אחרת לא עובדת. רק הדרך הזאת עובדת, וכל שאר הדרכים לא עובדות. אבל הדרך הזאת גם עובדת ב-100%. בן אדם צריך לשאול את עצמו מספיק פעמים, מי החליט שזה טוב וזה רע? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? בן אדם שמפחד מהדבר הרע הכי גדול בעולם, יש לו חוסר שקט נפשי הכי גדול בעולם, אם הוא ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני מפחד בכלל? ולמה זה מפחיד אותי? ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? ומי החליט שהדבר הזה רע? ולמה אני לא רוצה אותו? ולמה אני כל כך לחוץ שיקרה לי ככה וככה? ואם יקרה ככה וככה, אז מה אם יקרה ככה וככה? אבל אני לא רוצה את זה, בסדר, ולמה אני לא רוצה את זה? מה הסיבה שאני לא רוצה את הדבר הזה? הרי הדבר הזה הוא יכול, הרי דבר יכול להיות רע רק כאשר אתה לא רוצה אותו. אם אתה רוצה אותו, אז הוא לא יכול להיות רע. זאת אומרת שהרע והחוסר השקט הנפשי הוא מכך שאתה מפחד שיקרה לך משהו רע, שיקרה לך משהו שאתה לא רוצה אותו. פשוט תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה? למה באמת אני מפחד שיקרה לי ככה וככה? אז יקרה לי ככה וככה, אולי אני בכלל צריך לרצות את הדבר הזה. וברגע שהבן אדם מתבונן בדבר הזה לשורשו עד הסוף, בסופו של דבר הוא מגיע להשתוות. הוא מבין שמצד אמת זה לא באמת משנה אם זה כך או ככה. זה נכון שכלפי חוץ יש לך רצונות כאלה ויש לך רצונות אחרים, ואתה בוחר ואתה מנסה לעשות טוב ולא לעשות רע. זה נכון, אבל בשורש, בפנימיות, זה לא משנה בכלל. ככה או ככה זה טוב באותו מידה. וברגע שבן אדם שואל את עצמו מספיק פעמים, למה? ומה הסיבה שבגלל יש לי חוסר שקט נפשי, ולא מקבל את זה כמובן מאליו, אז מה אם קרה ככה וככה, אבל עדיין, למה יש לי חוסר שקט נפשי? הרי באותו מידה שיש לי חוסר שקט נפשי, באותו מידה בדיוק, אני יכול כן להיות בשקט נפשי. זה שיש לי איזה צרה, זה לא מחייב את המציאות שאני אהיה בחוסר שקט נפשי, אני יכול להיות עם הצרה ועם שקט נפשי. ברגע שבן אדם מנסה להבין, אבל מה הסיבה האמיתית שיש לי באמת חוסר שקט נפשי? למה אני באמת לא רוצה את המצב הזה? למה אני באמת מפחד? למה באמת אני מוטרד שיקרה ככה וככה? ברגע שבן אדם עושה את הדבר הזה מספיק פעמים, אז הוא מגיע לנקודת האמת הפנימית שבו, שבה, שמהפרספקטיבה הפנימית הכל טוב תמיד, ואז השקט הנפשי חוזר לאדם. ושיהיה לכולם המשך יום של שקט נפשי.